שכל האימונים וכל המטווחים וכל הלימודים וההכשרה לטמיון. לא מאמינה בצבא, לא מאמינה בממשלה, את המפקדים ואת המחת. אומרים לי, לא ידענו שהמחבל החביא אקדח בתחתונים, זה הכעיס אותי נורא. הבן שלי לא נהרג, הבן שלי נרצח. לא מקבלת את הממצאים של התחקיר, או את המסקנות שמתהוות. לדעתך זה נכון שמשפחה שכולה תדרוש מהצבא להקים ועדת חקירה חיצונית? ברור. תסבירי לי. כי הם חוקרים את עצמם. הם באים עם שאלות ותשובות. ואני רוצה שמישהו חיצוני יחקור.